חברת צוות גדרון פיתחה מסגרת מתכת מתכווננת המאפשרת פילוס מהיר על פני כל שטח וללא צורך בהכנת תשתית בטון. על המסגרת ניתן להניח פלטות מעץ או בטון בהתאם לצרכים. את הרצפה ניתן לחסות במגוון רחב של חומרים החל מפרקט עץ ועד עריכי PVC. חברת צוות גדרון הקימה אלפי מחסנים בגדלים שונים, פוליקרבונט, PVC ומתכת. בנוסף לרצפה המתכווננת, פיתחה החברה מערכת פינות השחלה המאפשרת ייעול וקיצור זמן ההקמה, תוך שיפור חוזק המבנה. מחסן כמו זה מסוג זיקית ניתן להקים או לפרק תוך כשעה. זה המחסן השלישי שאני מקים מצוות גדרון. הגענו ב-12:30, 12:45, שתינו קפה, הבניין עומד, לא?